שלום חברים, ערן מהסדנה לעבודות גבס. הפתח הזה שיש לנו מעל המטבח משמש ככיס, כיס לאבק, כיס לשומנים ולעדים שעולים למעלה, מצטברים. נהיה פה מין מרקם כזה דביק שקולט אליו כל מיני דברים. הרעיון הוא לסגור את הדבר הזה בקו 0 של הארון, לא של הדלת. לדלת יש עוד עובי בקו של הארון, עוד מעט אני אעלה מצלמה גם לחלק העליון ותראו את זה יותר טוב. ולסגור בגבס. היום גם אני אעשה את זה בלי ברגים, נשתמש בקצף דבק, גם לפרופילים, גם ללוחות גבס. הולך להיות מעניין, חלק חשוב מאוד במטבח, אז בואו נתחיל. בשלב השני אתם חותכים את הפרופילים, וגם אותם אנחנו ננקה מכל הזוויות, כי אנחנו עובדים עם קצף דבק, אנחנו לא רוצים שיהיה לנו אבק או פיח או משהו. ממש מטלית לך ובקלות רק לנקות אותם. ככה אנחנו נכין אותם להדבקה. אתם חותכים חתיכת גבס ממה שאתם הולכים לעבוד איתו. מצמידים אותה, וברגע שאני מדביק, אני שם את הלוח ויש לי את המידה. עכשיו המידה היא 2 מילימטר בפנים. כי אחר כך אני רוצה על המגרעת הקטנטנה הזאת לשים את החומר גמר שלי. מילימטר 2, לא יותר מזה. אם אנחנו נגיע לקו 0, אנחנו לא נצליח לבצע גמר. טוב, נתחיל עכשיו להקציף את זה. לפני שאני מקציף, קצף דבק זה קצף שהוא לא מתנפח, קצף פוליאריטני שאתם מכירים, עם פטנט מובנה בפנים נגד התנפחות, על מנת להדביק ולא לשנות את התוואי של האלמנט שאני מכניס. יש לו אקדח מקצועי. יש פה ברז שאיתו אני מודד את העובי של הפס שאני מניח. אני מסיים לעבוד, אני סוגר, יכול להניח את זה בארון, 6 חודשים, 7 חודשים, להמשיך מאותה נקודה, אין שום בעיה. זה מה שטוב בחומר. יש אותו, זה דבק רב תכליתי שמדביק כמעט הכל. יש דבק למי שמעוניין ללוחות גבס, אפשר להדביק לוחות גבס לקיר. יש את אותו דבר דבק קצף לבלוקים, ממש לבנות איתו קיר בלוקים. וכן הלאה, יש לזה כמה סוגים. אני אתן פה חומר קצת יותר קצף דבק 60 שניות, אנחנו נותנים לו בערך 30 שניות ריאקציה עם האוויר, שיהיה לו ריאקציה ואז החומר הדבקה נפתח, ואז אנחנו מתחילים ללחוץ אותו לכיוון אז יש לכם קצת זמן כאילו להגיע למעלה, רק שאתם עולים, לעלות בזהירות. חפשו את הפלס הכי קטן שיש לכם. אנחנו נצמיד אותו במרחקים האלה. מאוד קשה להיכנס עם פלס, אבל גם השגיאה היא, גם אם תהיה כזאת, היא תהיה מינורית, ממש על גבול המילימטר, אז זה לא יהיה נורא. טיפה בשיפוע זה הכל. נקודה קטנה, ותעשו לעצמכם X בחלק הפנימי, שנדע שאנחנו מדביקים מפה ופנימה. יש שגיאות גם בדברים האלה.
לפני שאתם מדביקים את הלוח גבס או מבריגים אותו אפילו, קודם כל לחתוך, להרים אותו למעלה, לראות שהכל נכנס והכל מדויק, ואז מורידים אותו ומורחים ומקציפים אותו עם הדבק. לחילופין גם בהברגות, אבל תמיד לעלות, לבדוק, ורק אז אנחנו נקציף בשני הקצוות, שיהיה לנו אחיזה על שני הפרופילים. נפתח עוד טיפה. זהו, חתיכה האחרונה. מדדתי אותה לפני כן, ראיתי שהכל תקין. זה כבר משאיר להחלקה. נחלק את הגרדים האלה עם נייר זכוכית, אבל תמיד מנקים את הפינה של המתכת משפכטל, משאירים אותה חשופה והצבע עולה עליה, שלא יהיה לנו שברים פה אחר כך בשפכטל. לפני שאנחנו נתחיל לאטום עם הסיליקון האקרילי, אנחנו נוריד עודפים של נייר. אתם רואים, יש עודפים של נייר מהחיתוך. פשוט תעברו עם סכין יפנית, או תדחפו אותם בפנים, או להוריד אותם לגמרי. אוקיי, אנחנו עובדים עם חומר איתום אקרילי סיליקוני, חומר מאוד מאוד גמיש. התערובת הזאת היא הרבה יותר טובה ממסטיק. מסטיק לא היה מחזיק פה מעמד, הוא היה נסדק במשך הזמן, ולכן אני עובד עם תערובת איכותית, אני לא רוצה להתעסק עם זה יותר. יש לי ספוטולה מסיליקון גמישה, שאחרי שאני מורח את החומר, פשוט אני מצמיד אותה, יש לה פינה עגולה, פינה ישרה, יש כל מיני. פשוט אני מריץ את זה ככה וזה מוחק לי את זה בצורה מושלמת. בואו נתחיל. לפני שאנחנו נתחיל, תשימו לב, אל תגזרו את הפייה, תתחילו לעבוד איתה כמו שהיא. אחת השגיאות היא לשים הרבה יותר חומר, ואז העודפים הולכים ומתפזרים לנו. תשתדלו לשמור על זרזיף מדויק. ותמיד בסוף העבודה נותנים פה לחיצה, שזה לא ימשיך לדחוף לנו. בואו נבחר את הזווית. תן לי מחיקה שלמת, אני אתן עוד אחד לניגוב החומר. עכשיו חשוב לציין, זה חומר צביע.
את הסגירה מעל ארון מטבח כל אחד מכם יכול לעשות. אני השתמשתי בקצף דבק, נתתי לכם הצצה כמה זה פשוט, כמה זה קל לעבוד עם החומר הזה. רצוי באמת שלכל אחד יהיה מכשיר כזה בבית. מכל אחד כזה בארון, אפשר להכשיר אותו מחובר לאקדח 6 חודשים ו7 חודשים, כל פעם שאתם רוצים להשתמש, פותחים, מדביקים, אפשר להדביק איתו הכל, החל מאביזרי אמבטיה, אביזרים דקורטיביים, אפשר לעשות איתו הכל. אהבתם את הסרטון, תנו לייק, ואם אתם חושבים שזה יכול לעזור למישהו, יכול לתרום למישהו, אז תשתפו את זה. תודה ולהתראות.